יצאתי למסע קטן לבדוק למה אנשים נשארים בבנק כשלא טוב להם. איזה דבר, רמבו? מה, יותר טוב מגלויה? אין כמו הצפון. רק מה, לפעמים יש תחושה שהבנקים קצת מאבדים אותו, לא? לי יש בנק, כשהם היו אחראים על הכנרת, אז לא היו דגים ולא היו מים. הכי קשה פה? איך אומרים? סרוויס, השירות. בנק עושה לי בעיות. רבתי עם המנהל את סניף שלי, בראש פינה, לפתוח את זה? למה לעבור? כל הבנקים אותו דבר. לא כל הבנקים אותו דבר. איך בטבריה? תרגיש טוב. האמת שאני בבנק שאתה מפרסם. אז לא פלא שאת מרוצה. לא פלא שאני מרוצה. וירו, אוהבים אותך, עצבים! מי דומה למי? מי? אתה לי. לא, אתה לי. במקום שלא טוב לך? אני קם ועוזב. אם לא טוב לנו, נקום ונלך. דלקת לי איזושהי נורה קטנה בראש. שכדאי לבדוק את זה. זה הזמן לעבור. הצטרפו לי מאות אלפי לקוחות מרוצים שעברו עם ויר למזרח התפחות. חייגו כוכבית 8860.